היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. כבר רשמתי את ה-to-do list שלי, עשיתי חלק מהדברים, ועכשיו אני רוצה לעשות משהו שבטח ייקח לי מלא זמן, שזה כמובן להחליף לארון קיץ, כי די, אני כבר בקושי משתמשת בבגדי חורף. אני אפילו לובשת קצר עכשיו, דרך אגב זה המרץ שלי, מי שרוצה, קישור בתיבת מידע למטה. אני מסתכלת על הסוודר הזה, וחם לי מלהסתכל על זה. זה כאילו נראה שיש לי יותר בגדים, אבל לא, בדרך כלל בגדי חורף תופסים יותר מקום כי הם יותר רבים וגדולים מבגדי קיץ. ניקיטה כמו שראיתם כבר החליף לבגדי קיץ, אז זה הרבה יותר מסודר ויש מקום. עזבו את זה שזה נראה מבולגן, כי אתם מכירים אותי ואתם יודעים שאני לא מצליחה להשאיר ארון מסודר יותר משבוע. אז יאללה, הגיע הזמן סוף סוף. האמת שאני יותר אוהבת בגדי חורף כי הם הרבה יותר יפים בעיניי והרבה יותר נוחים בעיניי. בכללי אני אוהבת ללבוש בגדים ארוכים, אבל אני הרבה יותר אוהבת את הקיץ. כי בקיץ באמת אפשר לעשות הכל, ואתם יודעים, לא יורד עליכם גשם. אני אוהבת יותר קשיחה מאשר שקר. קיצר, אני סותרת את עצמי. מה אתם יותר אוהבים? בגדי חורף או בגדי קיץ? עכשיו תענו לי איזו עונה אתם יותר אוהבים. חורף או קיץ? האם אתם כמוני סותרים את עצמכם? או שדווקא לא. אז הוצאתי מהמחסן את כל הבגדי קיץ שלי שנמצאים ממש כאן, ארוזים. מה שמזכיר לי שכל המגפיים לא יהיו בשימוש בכלל בתקופה הקרובה, אז זה הזמן להכניס אותם למחסן, ואני יכולה כבר להוציא את הסנדלים ואת כל הקפקפים. טוב, אז נראה לי נעשה כאן ההחלפות. טוב, סיימתי, כמו שאתם רואים, התפנה לי כאן מלא מקום, שזה מעולה. עכשיו נשארו בארגז רק נעלי חורף, אז אני אכניס למחסן. אז מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה את כל הבגדי קיץ, להוציא הכל החוצה, לשים אותם כאן בצד, כי לפני שאני מכניסה אותם לתוך הארון, אני צריכה קודם לקפל את כל הבגדים שכאן, ואז אני בעצם מכניס אותם לתוך המזוודה. אז עכשיו אני אפנה את כל המקום, ואני צריכה לעשות את אותו הדבר גם בארון הזה. טוב, אז בוא נתחיל. אין לי מושג איך אני אקפל את כל זה. כמו שאתם רואים, עשיתי כאן חציית ים סוף כדי בעצם להפריד. אז כאן יש לנו את כל הבגדי קיץ, וכאן זה הבגדי חורף. אפשר לומר שעשיתי ערימות מאוד לא מחמיאות. עכשיו אני הולכת לקפל את כל הבגדי חורף ולהכניס לכאן, ויש לי הרגשה שזה לא הולך להיכנס לשם. אני לא יודעת מה לעשות, אבל הכל חייב להיכנס למחסן, אז אני אצליח את זה ויהי מה. סיימתי חברים, נשאר לי רק הבגדי קיץ. אני לא מאמינה שהצלחתי להכניס את כל הבגדי חורף לכאן. כרגע אני אכניס את זה למחסן, אבל אני לא רוצה שזה יהיה ככה להרבה זמן, כי אני כן רוצה להכניס את הבגדים לקופסאות גדולות, ככה שזה יהיה יותר מסודר זמנית. ככה זה אחלה. הכנסתי הכל, האמת שלא עשיתי בלגן כזה מטורף. מה קורה? בסדר, את יכולה לתת לי טופס? כן, אתה בדרך הביתה? אני ממש אשלק אותו בעיקר. טוב, אז סיימת את הטסט? כן, טוב. איך היה? היה טוב. אני אספר כשהגיע. טוב, ביי. טוב, אני עכשיו אקפל את כל הבגדי קיץ. סיימתי לקפל, איזה כיף. כמעט שעתיים אני מקפלת בגדים. וואו, הגזמתי. בגלל זה אני צריכה ממש לשרוף יום שלם על הדבר הזה. הולך להיות עוד סרטון של סידור ארון, אבל הפעם של שומרת או תורמת. עשיתי כבר ולוג לאחרונה של זה עם הבגדי חורף.
אני צריכה גם לעשות לה בגדי קיץ, כי תוך כדי שאני קיפלתי את כל הבגדים, אז שמתי לב שוואלה, יש מלא בגדים שאני לא לובשת בכלל, הם לא הטעם שלי, אתם יודעים, כל הפזמון הרגיל, ויש כאלה שכבר לא עולים עליי, איזה כיף. אני גם חושבת שאולי אני אעזר באחת החברות שלי, שתעזור לי לבחור מה כן, מה לא. עם הבגדי קיץ עדיין לא עשיתי סדר של מה הטעם שלי ומה לא, כי כמו שאתם יודעים, הסטייל שלי לאחרונה השתנה. בינתיים אני פשוט אכניס את כל הבגדים, לארון. יאללה, בוא נמשיך. טוב, סיימתי לסדר, וזה פשוט נראה כל כך יפה כשכל הארון מסודר ככה. חולצות קצרות, מכנסיים קצרים, ושאר הבגדים. כאן יש לנו ג'ינסים ארוכים, וג'ינסים ארוכים בכל מיני צבעים. אני שונאת שזה קורה. כל מיני חולצות רנדומליות, ובגדי ספורט. פוטרים שיהיה לי, למקרה ו... ואחרון חביב, זה כל הבגדי ים שלי. סוף סוף אפשר ללכת לים. זהו, סיימנו, איזה כיף. אגב, ספרו לי אם אתם כבר סיימתם להחליף לארון קיץ, או שאתם בדרך, או שאתם עושים את זה תוך כדי הצפייה בוולוג הזה. פוך, חזרתי מקניות, קניתי קצת אוכל הבית. יואו, איזה חום בחוץ. קיץ. חברים, תקשיבו, אני לא מרגישה שזה אביב, זה כבר קיץ. אני מרגישה כאילו עכשיו אוגוסט. תראו את הגלור שלי, שזה זהה. וואו, והיום יצא כבר חוק שאפשר להסתובב בחוץ בלי מסכות. כמובן שאם אתם בשטח סגור, אתם חייבים להיות עם מסכות על הפנים. ובחוץ לא חייב. כאילו, אפשר פשוט להוריד. הרגשתי שעדיין בא לי להישאר עם מסכה, אז פשוט הייתי... גם בחוץ עם מסכה על הפנים. אני חייבת להודות שזה פשוט הביא לי ביטחון עצמי מול אנשים. אולי זה נראה לכם שבמילא יש לי ביטחון עצמי, אבל הרבה פעמים כשאני פוגשת אנשים במציאות, אז אני לפעמים ביישנית, אם אני לא מכירה אותם. קשה לי להיות עם ביטחון עצמי כמו שאני נגיד מול המצלמה. אז המסכות ממש הביאו לי ביטחון. גם שאנשים לא רואים אם אני מחייכת או לא, לא רואים את הבעות פנים שלי. והמסכות גם גרמו לי להתאפר פחות ולא לעשות שפם. האמת שעדיין בכל זאת עשיתי שפם. כמובן, אם אתם לא רוצים, אל תעשו, שכל אחד יעשה מה שטוב לו. וזה הסתיר לי יופי את החצ'קונים. כרגע לא רואים, אבל וואלה, גדלו לי קצת פה, שם, עניינים. אז זה היה אחלה מסכה, תרתי משמע. הבנתם? אז אני צריכה לאט לאט להתרגל להיות בלי מסכות בחוץ. כמובן שאני לא חייבת, אבל מרוב שחם, קשה לנשום בחוץ עם מסכה. אז עכשיו יהיה סוף סוף אפשר לנשום, במיוחד שהשמש על הפנים, אבל בסדר. לאט לאט, אני כרגע לא ממהרת להוריד מסכה, כי יש רגעים שפשוט לא בא לי להוריד את המסכה. וואו, זה נשמע כאילו ממש עמוק, כאילו כזה תוריד את המסכה ותהיה מי שאתה. אני בטוחה שיהיו פעמים שאני אוריד בחוץ, פשוט היום הרגיש לי שלא בא לי, כזה רציתי להיות פשוט טפט על הקיר. אתם מבינים למה אני מתכוונת, או שאני סתם מבלבלת במוח? בכל מקרה, מה קניתי? קניתי ביצים ורוטב פסטה, מנות חמות, עוגת שוקולד צ'יפס, משקה שיבולת שועל, סקי, כמו שהיינו אוכלים בצבא, משקה תות בננה, חומוס עם טחינה, שאני מתה על זה, כמובן שוקולית כי נגמר, ואתם יודעים, כדי לאכול חומוס כמו שצריך, צריך לנגב את זה עם פיתות. זהו, זה ההול קניות שלי להיום. הול קניות! קניתי קריות, לא קניתי קריות, הסרטון עליהם מחר, איך זה ממוסחר, מה נשיר עכשיו? אומייגאד, אתם זוכרים את השיר הזה עם אלרום? אמרתי או לא אמרתי? אין, זה בין הדברים הכי אהובים עליי. גן עדן בפה. אז ניקיטה חזר מהעבודה. היי, הזמנו. נכון. יש לנו הודעה מאוד מאוד מרגשת בשבילכם. בני, הכלב הולך לבית ספר, סוף סוף. לא. סוף סוף תרמנו 30 ליטר דם. אנחנו מתגרשים. מה? אנחנו אפילו לא התחתנו. עכשיו ברצינות? עברתי היום את הטסט. לרישיון, נהיגה.
מי שלא מבין. איזה טסט עברת? היה טסט שלישי. הראשון כשהגעתי, אני לא מחשיב אותו, אם איתו זה רביעי, כי אז לא רשמו אותי פשוט ולא עשיתי. תרוצים, תרוצים, ו... אז עשיתי שניים, וזה היה שלישי, ועברתי. וואו! אז תכלס זה הודעה מאוד מרגשת שיש לניקיטה לספר, אבל זה גם בשבילי מאוד מרגש, כי עכשיו סוף סוף ניקיטה יוכל לנהוג. אני כבר יכולה מזמן, אני פשוט לא נוהגת כי אתם מכירים אותי, אני לא אוהבת לנהוג, אבל עכשיו אולי יהיה לי קצת יותר רצון לנהוג. אז מזל טוב! תודה! כבר אמרתי לו מזל טוב, תכלס הוא שלח לי את ההודעה בפלאפון, אני אקריא את ההודעה. איוונקוב ניקיטה, איזה רשמי. עברת בהצלחה בחינה מעשית בנהיגה, מחר תוכל לקבל היתר נהיגה. ייגע באתר! מי שחושש או לא יודע, קצת דואג, אז אני לא צריך מלווה, אני מעל 24. מי שעושה רישיון מעל גיל 24 לא צריך מלווה בכלל. אבל אני אלווה אותו, סתם, הוא לא צריך. בשמחה, למה לא? תשאירי לי. ראיתם, הוא עקץ את המערכת, הוא לא צריך מלווה בגלל שהוא כבר מבוגר. כן, עקץ מערכת, מלא שנים בלי רישיון. איזו עקיצה. כשהוא שלח לי את ההודעה, אני כזה... זה כאילו רציתי לצרוח, אבל אין אף אחד לידי, אז אני פשוט כזה... ואני תוך כדי שיחה עם הלקוח. וואי. האמת, אני ממש האמנתי. הוא עשה היום את הטסט. זהו, לניקיטה יש עכשיו רישיון, והוא יוכל להסיע אותי לכל מקום, ולהיות הנהג הפרטי שלי. סתם לא. אז זה מה שיקרה, מה לעשות? זה לא מה שיקרה, אני עדיין אמשיך לנסוע בתחבורה ציבורית. חוץ מזה שגם לי יש רישיון, אז הכל טוב. אני אנהג בשביל עצמי. יא. אולי פינת הדבר הטוב, טליה קף. היא רשמה, הדבר הטוב שקרה לי זה שאני עוברת דירה. או, יפה. בדיוק כמונו. זה תמיד קשה, אבל בדרך כלל טוב. זה כיף, התחלה חלשה. איך אומרים, משנה מקום, משנה מזל, זה תהליך. יוצא שיש לנו שתי פינות דבר טוב, שני דברים טובים קרו היום. נכון, גם ניקיטה קיבל רישיון. יו, איזה אידיוט אני, הייתי צריך לרשום את זה ככה, איזה מה... היית צריך לרשום את זה בתגובות? כן. אז אנחנו מאוד מקווים שאתם נהנתם מהסרטון הזה, אם ככה תעשו לייק, תרשמו לערוץ של מיכל, שלי גם, תפעילו פעמון, תשלחו את הסרטון לחברים שלכם, ואם הגעתם עד לכאן, תרשמו בתגובות. בית חדש. אל תשכחו לחייך, אוהבים מלא מלא. ביי! איזה גם רשום לי על החולצה. איפה? הנה פה. יו, בני. נכון, הנה בני. מתגעגעים אליך. ביי אוש!